אני מתה על זה שאני אומרת לאנשים שאני כאילו שותה מלא קפה, ואומרים לי כן, גם אני. לא כמוני, אוקיי? זאת כוס מספר 4, היא בגודל של הראש שלי. השעה רק 1 בצהריים. אתם חושבים שזה יהיה הסוף? לא, זה לא יהיה הסוף. אתם יודעים כמה קפה אני שותה? אני מכינה קפה, שותה אותו, מכינה עוד קפה, סיימת אותו, מכינה עוד קפה. כאילו, עד שהם לא רואים את זה פיזית מול העיניים שלהם, את הכמויות קפה שאני שותה, הם לא מאמינים לי. מה נסגר? כאילו, מה, אני עובדת עליכם? עכשיו, כל אלה שאומרים לי, אני גם שותה מלא קפה. אתם שותים 3 קפה ביום. מה אתם משווים? אין פה השוואה. אני יכולה להגיע ל7 כוסות קפה ביום. 7, אפילו 8. זאת כוס 1. גם כשאני שותה בבית, אני שותה בספלים בגודל כזה. אתם רוצים לעשות תחרות על מי שותה יותר קפה? נראה לי ניצחתי. אל תגידו לי גם אני. אתם לא שותים הרבה קפה. כאילו, גם למה זה נהיה מגניב? זה נהיה תחרות כזה. לא, שמחי עליי, אני שותה יותר. לא, אחי, לא. הרופא שלי הסתכל עליי ואמר לי, איך את עוד עומדת? לכי תשתי קפה. אני חושבת שניצחתי בתחרות הזאת.